איך מהפכה של יצירה נולדה מתוך מאבק, זה הסיפור המדהים של תרבות ההיפ-הופ. אז איך קרבות ריקוד החליפו מלחמות כנופיות? הכל התחיל מצורך. צורך באלטרנטיבה לאלימות. תחשבו על זה. סוף שנות ה-60, ניו יורק, כנופיות אלימות שולטות ברחובות. זה הרקע לשינוי. אז במקום הגרופים, צעירים הקימו קרוז' ונלחמו בריקוד. הם פשוט הפכו קונפליקט לאמנות. והניצוץ, הוא הגיע ממסיבה אחת. מסיבה אחת, תאריך אחד שהפך לאגדה. אנחנו בסדג'וויק אבניו 1520. די.ג'יי קולה רק מעריך את הברייק במסיבה של אחותו. הטכניקה הזו, הברייק בייט, היא בעצם היסוד, זה ה-DNA של כל מוזיקת ההיפ-הופ. ועל הבסיס הזה נבנו 4 יסודות, 4 עמודי טווח שהגדירו את כל התרבות. הראשון, הדי-ג'יי, הוא עמוד השדרה של המסיבה, זה שמספק את כל הקצב והאנרגיה. היסוד השני הוא ה-MC, הוא זה שמלהיב את הקהל, ובהמשך הופך לראפר. ואז יש את הרקדנים, הבי-בויז והבי-גרלס. למה בי? כי הם רקדו לברייק של הדי-ג'יי. והיסוד הרביעי, הגרפיטי. זה התחיל מתיוג שמות על רכבות, והיום מוצג בגלריות הכי נחשבות. אוקיי, בואו נדבר רגע על הריקוד. וחשוב להבהיר, אין דבר כזה פופ-לוקינג. הכל התחיל מהברייקינג. זה התחיל בריקוד בעמידה שנקרא רוקינג, ואז ירד על הרצפה. אחר כך הגיע לוקינג, סגנון קופצני וקומי כזה, שנוצר לגמרי בטעות על ידי דון קמפל. ואז הגיע הפופינג, סגנון רובוטי שהושפע מסאונד אלקטרוני, מבוסס על כיוות שרירים מהיר. אבל היפ-הופ זה הרבה יותר ממוזיקה וריקוד. יש פה פילוסופיה שלמה של אחדות וכיף. והעיקרון הכי חשוב הוא each one teach one, החובה להעביר את הידע והסיפור האמיתי הלאה. וזה מדהים איך תרבות שנולדה בפינת רחוב בברונקס הפכה לתנועה עולמית שמשפיעה על הכל. אז איך תרבות על בסיס שלום ויצירתיות ממשיכה לשנות את העולם? זה סיפור שלא נגמר.